שאצטרך אי פעם להיראות עם אחד כמוך. אני לא מרוצה מפה. זה לא מה שחשבתי שהוא. זה לא משנה מה חשבת. קוראים לו וריטס. המשחק הקטן שלו נמשך זמן רב מדי. ורסו רק הגיע אלינו. נראה כאילו הוא בורח ממשהו. הוא בורח. הייעוד שלו. הוא היה צריך להיות אביר, כמוך. במשך 3 עשורים שירתתי את הוד מעלתו. נתתי כל מה שיכולתי, כל עוד גופי יכל לשאת בכך. בני היה אמור להיות ממשיך דרכי. הוא התאמן היטב וחלם על תהילה, כמו כל נער בגילו. הייתי גאה בו על כך. אבל משהו השתנה, לא? אני מצר על כך, אבל יום אחד ההתלהבות שלו, פשוט יכולתי לראות שהיא לא אמיתית יותר. מבין כל השחקנים בלהקה שלי, ורסו הוא הטוב מכולם. הוא מסוגל לעטות על עצמו כל מסכה, והיא תהיה כאילו הפנים עמם הוא נולד. לא משנה איזה תפקיד הוא עוטה על עצמו, עליו למלא את חובתו. בשם הכבוד, תוריד את המסכה המגוחכת הזאת מהפנים שלך. הבה נתחיל! וריטס? לא, ורסו.